בואו נדבר שנייה להוריד עומס, אבל לפני זה מי שעדיין לא עושה סאבסקרייב קדימה אז מה זה הורדת עומס? הורדת עומס זה אם אתם מתאמנים שלוש פעמים בשבוע, שעתיים, כמו שאצלנו אתם לא מפסיקים להתאמן, חס וחלילה חס וחלילה אתם מפסיקים להתאמן, למה? כי אם אתם תפסיקו להתאמן הכושר יורד במהירות ומעבר לזה הטונוס של השרירים, המתח בשפה הפשוטה יורד, אתם מגיעים רדומים ליום בסיירות, לא הורדת עומס זה אם סתם אני אתן דוגמה, אתם רצים, קשה לי להסביר את זה לגבי דיון או צריכים לראות כל הדברים, אני אתן לכם דוגמה פשוטה, אם אתם רגילים לרוץ שלוש פעמים בשבוע שישה קילומטר ויש לכם שבוע הבא מרוץ, אז איך אתם מורידים עומס? אם אתם עד עכשיו התאמנתם שלוש פעמים בשבוע שישה קילומטר למשל, אז היום, שבוע לפני, אתם רצים את השישה קילומטר, אבל לא לוחצים חזק. ביום רביעי, אתם באימון הבא, ביום רביעי אתם רצים 4 קילומטר בעומס בינוני. ביום שישי אתם רצים 2, 2.5 קילומטר בעומס בינוני. בסוף הריצות האלה, אגב, חשוב לעשות גם כמה ספרינטים, זה 3-4 ספרינטים של 50-60 מטר בשביל להאיר את השריר מבחינה עצבית. לא ניכנס פה למונחים מקצועיים עמוקיים, אבל שתבינו מה זה הורדת עומס דוגמה. סתם בשכיבות צמיחה אתם רגילים לעשות שלושה סטים של חמישים שכיבות צמיחה שלוש פעמים בשבוע אתם מורידים לארבעים, לשלושים שכיבות צמיחה זה הורדת עומס, הורדת עומס זה לא מנוחה זה מורידים את העומס בכדי שהגוף יוכל להגיע טרי, חד, ערני ערני זה רק אם המשכתם להתאמן עד יום יומיים לפני היום סיירות בסדר? תיקחו את זה בחשבון שתבינו את זה כי יש כאלה אומרים, הורדת עומס, אני נח עכשיו. לא, הורדת עומס זה כשמו, הורדה. לא פוח. הורדה קטילה, כי אז אתם מורידים את הכושר, מגיעים רדומים ולא חדים ליום שערות ואתם רוצים להגיע חדים וערניים, ולכן אתם מתאמנים עד יומיים לפני היום שערות. מה עושים בדיוק? כל אחד שישאל את המדריך שלו, בשביל זה למדנו, אני 17 שנים, כל אחד מהמדריכים שלכם למד. יודע, למד את תורת האימון, יש לו ניסיון, יודע. אל תעשו דברים על דעת עצמכם, כי אחר כך תצטערו, יום שערות עושים פעם אחת. יאללה, שיהיה לכם בהצלחה, סאבסקרייב מי שעדיין לא עשה, ולהתראות.